מה קורה? ערוץ גורשטיין פליי, וזה פעם פרדי. חשבת שסיימנו, אבל לא. חשבת שסיימנו, אבל לא סיימנו. נעשה קונטיניו, כן, קונטיניו, כי יש עוד כמה אופציות שם לעשות. לא סיימנו הכל. Gregory, you have a choice to make. The door is open, and you... אני נשאר. הנה, הוא נתן לי את הכרטיס. תביא את הכרטיס, תודה רבה. Staying? אתה נשאר? אני שמח. Here, I found this party pass. There are areas we have not investigated. יש עוד מקומות שלא חקרנו אותם. תוביל את הדרך, כוכב רשת, סופרסטאר בקיצור. סופרסטאר, אתה מה? רגע. למה? כל הקטע שאין סייב, אתה מבין? אתה לא יכול לשמור עכשיו, הסייב. אני נשאר, מה אתה דפוק? בוא נדחק מהשאר הזה, למה כל פעם שאתה לוחץ שם הוא נכנס, כי הוא כאילו חושב שאתה רוצה לצאת. בקיצור. בקיצור, הסייב לא עובד. הסייב לא עובד, אז אתה לא יכול לשמור כבר. הלך השמירות, זה כל הבסה פה. חוץ מזה, אתה רואה, הוא רואה דרך קירות הבחורצ'יק. אז אתה יכול לראות איפה יש לך מתנות ואיפה אין לך מתנות. הנה, פה יש כבר מתנה שלא פתחתי, בבקשה. אתה יכול לאסוף את כל המתנות, הנה. אתה רואה? אתה יכול לאסוף את... נו, תן לי לצאת. איך יוצא, איך נכנסים למקום הזה? איך נכנסים למתחם הזה? בקיצור, אתה יכול לאסוף את כל המתנות, אתה יכול לראות דלתות נסתרות, אתה יכול לראות פה כל מיני דברים עכשיו בעזרת העיניים שלו. בנוסף לזה, אתה צריך עכשיו ללכת לצ'יקה לנסות להרוג אותם. היא האחרונה שנשארה. איך נכנסים? הנה, מפה. אפס. בבקשה. לפה. פה לא הייתי. מה בטרי נגמר? בטרי נגמרת אצלך גם. לא טוב, לא טוב. פנס. פנס, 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 תדליק, פנס. איפה המתנה? פה. אתה לא יכול לשמור פה, חבל. כאילו אם אתה מת, אתה חוזר להתחלה. לא חשוב, בוא. זה מה? זה למעלה, אוקיי. זה למעלה, בסדר. עוד מתנה. בוא'נה, כמה מתנות פספסתי פה? כמה מתנות פספסתי פה? זה. תן לי רגע לעבור פה. בקיצור, חוזרים למעלה וצריך ללכת עכשיו לבלסטר הזה, אם אני לא טועה. פרדי, בוא. פרדי, איפה אתה רץ? הנה, על אחותך. למה יש לי קטע של העינה על אחותך? איפה אתה? בוא כבר. וואי, שהוא יבוא עכשיו 6 שעות. בקיצור, איפה יש פה עמדת טינה? מפה. אני נמצא פה. יש עמדת טינה שם. איפה זה שם? בקיצור, זה מה שנשאר. הנה, זה הפאזר בלאסטר, ועוד... ומשהו עם צ'יקה. לנסות להרוג את צ'יקה, משהו כזה. עולים למעלה. אתה פה, אתה דפוק. הוא חמור רצח, פשוט חמור רצח. אני שותה קצת... עכשיו בוקר, עכשיו השעה, אני אין לך מה השעה עכשיו? 9:29. 9:29 עכשיו. תראה את האור, אתה רואה מצד ימין נדלק אור? היית כמו דיסקוטק אחי. פאזר בלאסט, צריך למצוא את פאזר בלאסט. צריך קודם כל להטין אותו, למצוא פה מקום שאפשר להטין אותו. מפ, אני פה, מצד זה, אוקיי, שמה. מה זה? לשמה צריך ללכת. צריך ללכת להטין אותו רגע כמה דקות. הנה עמדת טעינה, מצוין, אני רואה אותה. ויש עוד מלא מקומות פה שאפשר לחקור שלא הייתי בהם. צריך לעשות פה סריקה גם, לעשות פה סיבוב במקום, לראות מה המימון. יש הרבה מקומות שפספסנו פה, זה בטוח. צריך לעשות פה גם סריקה. רואה, עכשיו אתה יכול לראות את כל הקופסאות, את כל הדברים האלה הסודיים, כמו שאומרים, הדברים הסודיים. הנה, שם יש לך מתנה, פה יש לך מתנה. פאזר בלסטין, הנה, לפה צריך להגיע. איפה הירידה פה? פאזר בלסט, הנה, פה הירידה, לא? פה הירידה או לא? הנה, שם יש לך עוד מתנה. תראה, כל המתנות, אתה רואה אותם בצבע ורוד. איך יורדים למקום הזה, רבק? מלמטה יש ירידה נראה, לא? למה לא עשו פה מדרגות? וזהו, מה הקטע? צריך לרדת למטה. או,
אולי מפה אפשר איכשהו לרדת? הנה יופי, מפה אפשר לרדת מצוין. פה אתה יורד, נשאר רק את צ'יקה הזאת, וזהו, וגמרנו. נשאר רק את צ'יקה וגמרנו, ואז צריך פשוט לסרוק את כל השטח פה ולראות מה המימום. אולי יש דברים שפספסנו, אולי דברים, כל מיני דברים פה סודיים שיש, וכל מיני דברים כאלה. הנה, יש פה עוד מתנה. פתחתי אותה. נפתח. הנה פאזר בלאסט, מצוין, פאזר בלאסט. קודם כל תן לקחת את הדבר הזה פה. איך נכנסים לשם? אין מוצב. אין לי מושג, אין לי מושג. הנה המתנה שם, איך נכנסים לשם? מפה? לא. לא חשוב. בקיצור, בוא נלך לשם. הנה, יש לי כרטיס. יש לי כרטיס, בוא. יש לי כרטיס, יש לי כרטיס, יש לי כרטיס. הוא מבסוט, הוא מבסוט, הוא מבסוט, הוא מבסוט, הוא מבסוט, יודע שיש לי את הכרטיס. מקליט, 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 כן. יאללה, בוא נראה מה זה צ'יקה. בוא נראה איך הורגים את צ'יקה. כמו דיסקוטק החושינים. הנה, פה עוד לא היינו במקום הזה. מה צריך לעשות פה? פרדי, בוא לפה. איפה הוא נמצא? במעלית? לא, איפה אתה נמצא? הוא רץ במקומות לא קשורים. הוא רץ במקומות, כל מיני מקומות שהם לא קשורים. הנה, תראה, אתה לא יכול לשמור, אתה לא יכול לשמור פה, אתה לא יכול לשמור פה, רבק. אם אתה מת, זאת אומרת שאתה חוזר לתחילת השלב. אם אתה מת, אתה חוזר להתחלה, לשער. למה עשו ככה? אני לא מבין. זה מה, אתה יכול לשחק במשחקים האלה או מה? לא? אולי יש איזה מכונות שאתה כן יכול לשחק בהם, אני לא יודע, לא בטוח. אופה. זה מה, ומה שם יש? פרדי, בוא רגע. בוא נראה מה יש פה מסביב. בוא תן לי, תן, תעצור רגע. תן לי רגע להיכנס בפנים. תן לי להיכנס בפנים, לסרוק את השטח עם העיניים שלך. הוא פתיר כמה מתנות, פספסתי פה, תראה? תראה, תראה, תראה כמה, 1, 2, 3. קודם פה. פה יש מתנה, צא. לא! An annual Bonny Bowl unlimited pass. Free bowling for a whole year. Mega Pizza Plex entry not included. Shoe and ball rental fees still apply. משהו של הבאוני, גם זה שם צריך ללכת עכשיו. זה מה זה המקום הזה? מה עם גלישה? אתה דפוק? איך אני אמור לצאת מפה? איך אני אמור לצאת מפה אז? צריך לקחת את זה. תביא את הכרטיס, נו. תביא את הכרטיס. לבל 6. עכשיו אני יכול לצאת כאילו? יופי. שירותים, גם יש פה מתנה? לפרדי נשאר קצת בטריה שזה מאוד מבאס. עוד מטוטה כזה, מה אני צריך את החרא הזה? הם יודעים שאני פה, מי יודע שאני פה? מישהו אמור לחפש אותי? אופה, אופה, מה זה? הם לא יפו לפני. פתח את החר הזה, נו. אי אפשר לפתוח את הדלת, רציני? פרדי, בוא לפה. בוא ניכנס אל פרדי. נעשה פה סיבוב. כמה בדאר יש לך? שתי פסים, לא טוב. למה זה לא נפתח? Must be the new phaser blast recruits and from the looks of you, the orange slash blue team hasn't got a chance. Soon you will be fighting for your lives on a hostile alien planet. But first, I am here to tell you how to play phaser blast. איך משחקים? תסביר לי. There are two rules you must follow at all times. אוקיי. Rule number one. כן. No running. לא climbing. לא לטפס. לא לקפוץ. No hitting, kicking, pushing, shoving.
No shooting fast blasters. אמרת שתי חוקים יחותך, אמרת 50 חוקים. Being flashed in the eyes may induce seizures, blindness or semi-permanent paralysis. כבר 50 חוקים אומר. Immediately flush your eyes with soap and water and blink repeatedly until vision is restored. Rule number 2. Have fun. וואו. Do you want to hear the rules again? לא, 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 לא. תביא את הבלאסטר, איפה? Warning. Phaser blast is a high energy space combat simulation. הבנתי אותך, בסדר. People with medical conditions are allowed to participate. My medical מה זה המקום הזה? אתה צריך לעשות משהו. רוד מדבר, אני כבר התרחקתי ממך. To these instructions, you have waived all rights and abilities you can enter the arena. אופה. פלאזר, פאזר בלאסטר. זה אתה צריך לכוון עליהם בראש, אה, עם זה אתה מחליף פנס וזה בסדר. אופה, כמה יש לי, אה, אחד, שתיים, אוקיי, יש לי את אלה, מה זה? לפגוע בכמה שיותר אויבים? אקזיט, יציאה, זה מה, יכול להתאמן אולי משהו? אי אפשר להתאמן פה, אה? טוב, בוא נראה. הבנתי שהפאזר בלאסט נטען. זה מה, זה מה. בקיצור, פאזר בלאסט נטען אוטומטית בדיוק כמו הפנס, לא כמו הפנס, כמו המצלמה. מה צריך להיות פה? אויבים עכשיו שאני צריך לראות עליהם או מה? בינתיים אין אף אחד. אה, יש מעלית? אתה צריך לרדת גם למטה? פה מה יש? פה מה יש? כלום. תביא את זה. מעלית, אתה יורד, יורד, מה זה? עולה, יורד. הנה, התחיל. מי פה? אופה. איפה הדלת? הדלת, למה אני סגירה הדלת? איזה בג. נדפק המשחק, אחי. הדלת לא נפתחת, מה אני אעשה? קיצור צריך לרוץ אני חושב. בואנה איזה באגים יש פה, לא משמור. עכשיו אני אצא ואני ארוץ פשוט, פשוט, אני ארוץ פשוט לשם כמה שיותר ישר לקדימה, למדדת הזאת לא נפתחת בכלל. הוא פה, הוא לא ייתן לי להיכנס. זוז. אמר לו לרוץ אבל אני רץ, אין מה לעשות. במי אני צריך לפגוע? לא הבנתי. דוזי. מה אני אמור לעשות פה? להרוג את צ'יקה? צ'יקה, זוזי, מנבחיית רבק, צ'יקה. איפה את? מה אני אמור לעשות פה? הנה, זה הרובוט. צריך להרוג את הרובוטים? צריך לאסוף נקודות? לא ברור. היי! אופה, מה זה? איפה אתה? לחפות? לחפות? אה, זה כמו Call of Duty בקיצור, כמו... איזה עצירות. איזה עצירות. זוז, נגמר לי התחמוש של השם. אתה איתי? אין לי כדורים. לא הבנתי מה רוצה, לתפוס את הדגלים זה הבנתי, אבל מה? הנה, היא רצה. מזבלי. איפה עוד דגל? צריך למצוא עוד גלים. גם יש מלא עצירות בבאסה. אמפלויים אונלי. רק עובדים. פה יש דגל, הנה מה. כמה דגלים כזה יש? מי? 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 שתוק, שתוק. אין לך פה הרבה תחמושת, אופה, מי הרג אותי?
Earth. Thanks for playing, Space Cadet. Please head to the exits. To play again, hit the reset button in the entry airlock room. And don't forget to buy some Phaser Fizz on the way out. אני יוצא מפה, בוא נה, זה סיבוך. איך הם סיפחו פה את הדבר? גם לא יכול לצאת, אז מה? מה אני אמור לעשות פה? ללחוץ על זה כאילו? Game over? מה Game over? הנה הדגל. איזה עצירות! צריך להתכופף פה, שהם יבואו. צריך ש... נו, תירם בו כבר, אין לי זה. טוב שהוא לא יכול לפגוע בי. אין לי את החרטות האלה. נה, פגע בי. אחד הלך. כמה כאלה צריך? לא מראה לי כלום, לא מראה לי את החיים, לא מראה לי שום דבר. איך אני אמור להבין? איך אני אמור... למה אני קפצת? איך אני אמור להבין כמה נשאר לי וכמה אני צריך לחסל? איפה אתה? זה בעייתי. מי יורה? אחד הלך. עוד אחד הלך, טוב מאוד. הוא לא ניתן, הוא לא ניתן. אין לי, אין לי יותר. איפה אני יודע איפה יש עוד אחד? תסביר לי בבקשה. תסביר לי איפה אני יכול לדעת איפה יש עוד מתחם כזה של הזה. אס... אמת. צריך נראה לי קודם כל למצוא את כל המתחמים האלה של ה... הנה עוד אחד. הלך אחד. צריך לשים לב מאיפה הם באים. זה אמור להיות אחרון. מאיפה הם באים? כולם באים מהאזור הזה. הנה. טוב מאוד, אין לי יותר כדורים. אין לי יותר כדורים. יופי. You have defeated the alien army. Good job, Space Cadet. Proceed to the winner's elevator for your reward. Winner elevator, מעלית של המנצחים, מצוין. איפה המעלית הזאת נמצא? בוא נראה איזה עצירות יש פה. שיש פה יותר מדי טקסטורות כאלה, מצבעוניות, זה דופק, תראה, פשוט דופק לך את כל המערכת. פשוט דופק לך את המערכת, הם לא עשו אופטימיזציה כמו שצריך למשחק הזה. זאת המעלית? עכשיו גם צריך לחפש את המעלית המזוינת הזאת, איפה היא נמצאת? מי זה? בוא נחפש את המעלית. לא זה. איפה נמצאת המעלית? איפה? הבעיה פה של המשחק הזה, כמו שאמרתי לך לפני כמה סרטונים, שהם לא מראים לך לאן אתה צריך ללכת, אין כיוון בכלל. הוא אומר לך, תמצא את המעלית. איפה נמצאת המעלית פה? איפה? איפה נמצאת? לפחות תעשה חץ, משהו שאני אדע, פלוס, מינוס, איפה נמצאת המעלית? זה פשוט... שמה המעלית נראה לי, לא? בוא נעלה למעלה, נעשה סריקה, אולי נראה מלמעלה איפה המעלית הזאת נמצאת, כי ככה אין מצב שאתה תראה. עם כל המבוך הזה. זאת המעלית? איפה נמצאת המעלית?
איזה מטומטמים, זה משגע אותי. זה פשוט משגע אותי שהם כאלה מטומטמים, הם עשו את המשחק הזה בסדר, הם עשו את המשחק סבבה, אין בעיה. אבל תסביר את עצמך, לאן אני אמור להגיע? הנה מה לי, זה מה. פה? לא. אז איפה? מפה. איפה אני נמצא? לזזל. אני נמצא פה. מעלית. אולי שם איפשהו? באזור הזה יש משהו, איזה ריבוע כזה קטן, אולי שם זה מעלית. זה וואו. תשמע, המשחק הזה הוא קטלני, אבל הוא דפוק, כי הוא לא מסביר לך מה הוא, הוא רושם לך פשוט, הוא רושם, אני אסביר לך משהו, הוא רושם לך פה, הוא רושם לך פה, תיקח את המתנה שלך מהפאזר בלאסט, תצא מפה ותיקח את המתנה שלך, אחי, הוא לא אומר, תגיע למעלית, הוא אומר, תגיע למעלית, איזה מעלית, יש לך פה 20 יציאות, באתי לפה, הנה, הדלת הזאת היא פה עם הפרצוף הזה, באתי לפה, אי אפשר לפתוח, אי אפשר לפתוח, אתה מה אתה צריך לעשות? פשוט ללחוץ פה על הדבר הזה. למה אתה צריך ללחוץ על הדבר הזה ואז הוא פותח את הדלת? למה צריך לנחש את הדברים האלה? הם פשוט לא רושמים את זה. זה פשוט בעייתי. המשחק הזה בעייתי כי הוא לא מסביר לך מה אתה צריך לעשות. הוא אומר לך, לך תעשה וזהו. איך תעשה? ומה תעשה? הוא לא אומר לך. זה פשוט לא... עכשיו, לך תיקח את המתנה שלך. מהסופרסטאר לאונג'. זה פשוט... אני מקווה שהם יסדרו את זה במשחקים הבאים, כי במשחק הקודם שלהם, 4 ו-3 ו-2, לא היית יכול לזוז מפה. זה הפעם הראשונה שהם עושים את המשחק הזה שאתה יכול לזוז, וכאילו עולם פתוח, כאילו אתה מסתובב וזה. אבל הם עשו את זה דפוק רצח. אני מקווה שבפעם הבאה הם יסדרו את כל הבאגים האלה, והם ישמעו את הביקורות של האנשים, ויסדרו את זה, כי זה פשוט לא נורמלי הדבר, זה מה שקורה פה. פשוט לא נורמלי מה שקורה פה. איפה הפאזר בלאסט? פאזר בלאסט איפה? מה, הוא לא נשאר אצלי? עכשיו אני אקח אותו. זה בלי סוף? אין סוף. בלי סוף, עלק. זהו, מפה לקחתי. מצוין, מצוין, מצוין. עכשיו מה? לאן המעבר הזה הולך? נשאר עוד לך... הנה עכשיו הכביש שבו. יש לי את הפאזר בלאסט, אני יכול לראות בו. אין שום בעיה. פה בטח עכשיו אתה הולך להילחם עם צ'יקה. רוב הסיכויים. פה גם במתחם הזה, בגלל שיש לך כל כך הרבה אורות, המחשב, הפלייסטיישן, לא יודע מה, פשוט נתקע בעצירות חבל הזמן. זה לא הגיוני. הם גם עשו פה... איך קוראים לו? של המשחק, הם לא עשו פה כמו שצריך את ה... איך קוראים לו? בקיצור, לא עשו כמו שצריך את זה. איך פנס? ומה? מה אני אמור לקפוץ? מה אני אמור לעשות עכשיו? לפה ללכת. איזה מסובך. תביא את הנשק. תביא את הנשק למגרי חירום שיבוא הקווי שאני יורה בו. אבל זהו, זה נראה לי כבר נקרא את הסוף אם אני לא טועה. פרדי! פרדי! That rabbit lady's in a secret room above Fazer Blast. מצאתי את החדר הסודי. It looks like a hideout. מעל הסיבר בלאסט, זה נראה כמו מסתור או משהו. Her name is... Vanny? Vanny. מה זה? It is very similar to Vanessa. And also... Bunny. That cannot be a coincidence. ונטי ובני זאתי, ונסה זאת בני, את רציני? זה מה? פה אתה אחר כך יכול לרדת עוד פעם? זה בטח הבוס, הבנתי. זה בטח יהיה הבוס. עכשיו אם אני נפסל, מה? אני חוזר להתחלה? זה גם משהו מסקרן. אם אני נפסל, אני חוזר להתחלה? נו, כנס! אתה רציני? אתה לא יכול להיכנס? מה אתה רוצה לעשות עכשיו? מה אתה רוצה לעשות עכשיו? מה?
מצא חדר סודי, נו, לא, זה, זה. מצא חדר סודי ו... צריך לראות פה על משהו בשביל שזה ייפתח, צריך לעשות פה איזה מה, איזה פעולה מסוימת בשביל שזה ייפתח, אולי צריך לראות על הדבר הזה, אולי מה? לא ברור. לא, בוא נלך לשם. לשם אני לא יכול לרדת כי זה סגור. יואו, איך קפצתי מעל זה? אוי, שמע, זה מטורף, זה מטורף מה שקורה פה, מטורף מה שקורה פה, מטורף, מטורף, פשוט מטורף. עכשיו תגיד לי שגם לא יצא שם למטה. תגיד כמה... שומע גרגורי. אתה שומע אותי? יש לי לנו. זה מה לילה יהיה פה, נכון? האם אני אצא עכשיו, מה יקרה? בוא נגיד, יארגו אותי, מה יקרה? וני זה אכבר, זה ה... איך קום לו? זה אכבר. האכבר זה... ונסה זה אכבר? ונסה זה ארבע? למה חשוב פה כל כך? איך מפה אתה? קיצור, אני לא יודע מה רוצה לעשות. שם למעלה סגור. שם למטה סגור. לא מבין מה צריך לעשות. בקיצור, נעצור פה, נראה בהמשך, צריך אולי לסרוק פה את האזור, להסתובב פה קצת, ונראה מה צריך לעשות פה, כי אין לי שם שמושם איתם. גם הוא לא רושם לך במשימות מה צריך לעשות. הוא אמר משהו שם, אבל לא שמעתי כל כך טוב, לא הבנתי כל כך טוב. בקיצור, לא יודע מאיפה זה יעצור, אז נתראה. יאללה, ביי.